שיש לך על הראש? לא יודע. מה זה החגורה הזאת שיש לך על הבטן? זה אבנט, וזה מצנפת. כמו שאנחנו מתפללים, בית המקדש יכול להיבנות היום. ואנחנו צריכים לדעת מה לעשות. מתאמנים ככה. מה יש לך? מזים את זה על המזבח. זה דם בגלל זה זורקים את זה על המזבח. תגידי, אתה גם כהן? ממש מתאמנים כאילו? כן, עזוב אותך, אבל בית המקדש נבנה, בוא מהר, עם הבגדים ככה, לא צריך להחליף אפילו. אבל תעשה את הדם. נכנסים לתוך המקדש. יש לנו במקדש את הקלה עורב, את התקרה שמורכבת מ4 תקרות שמכנסות אליהם את כל המים בחורף. יש לנו תקרה, מעזיבה, כיור ודלפה בתוך החלק הזה. אנחנו יורדים למטה למטר לאות. יש לנו את הלשון של זהורית שהלבינה שהעוונות של עם ישראל התכפרו. הנברשת של אלני המלכה, פרוכת. וכמובן יש לנו כאן את גפן של זהב. והשער של האולם שהוא היה 40 אמה על 20 אמה.